בסוף אוגוסט הודיע שר הפנים אלי ישי כי בכוונתו לכלוא החל מ-15 באוקטובר את אזרחי סודן במתקן הכליאה שיוחד עבורם בלב המדבר. כדי לסכל את ההחלטה המאפשרת על פי חוק לכלוא מבקשי מקלט ללא משפט למשך 3 שנים, החלו להתקיים מהלכי נגד. בזירה המשפטית, 6 מבקשי מקלט סודנים יחד עם ארגוני זכויות אדם עתרו נגד החלטת השר. הדבר הביא את בית המשפט להוציא בתחילת החודש צו האוסר על המעצר עד להחלטה אחרת. בזירה הציבורית הפגינו השבוע מבקשי המקלט הסודנים מול הקריה בתל אביב. אנחנו בלדים לא מסננים, אנחנו בלדים לא מסננים. אנחנו פליטים, לפי אמנה בינלאומית, אנחנו מוכרים כפליטים, כי אנחנו ברחנו ממלחמה ורצח עם שעכשיו עדיין ממשיך בדארפור, ואנחנו רוצים לבוא לפה רק בגלל שיש לנו בעיה, אנחנו לא רוצים להישאר פה במדינת ישראל. כיום עצורים מאות מבקשי מקלט בבתי סוהר ברחבי הארץ, כלא קציעות וסהרונים בנגב, כלא באר שבע וכלא גבעון ברמלה. המשך הדיון המשפטי בעניין כליאתם של מבקשי המקלט הסודנים יתקיים בבית המשפט לעניינים מנהליים בירושלים ב-30 באוקטובר.